13, בוא נפתח בברכת בוקר טוב. בוקר טוב לאחיי וחיותיי החרדים. הנה, עוד שבוע ישראלי ועוד גל הסתה ועוד גל של שנאת חרדים. נדמה שכל אזכור שלכם במרחב מתניע מיד גל של תיעוב ושנאה והסתה. ודיברתי על זה גם אתמול בפתיח, ובכלל הרבה פעמים אני עוסק בכך, והסיבה היא שנמאס לי. כחילוני נמאס לי, כיהודי נמאס לי, כישראלי נמאס לי. פשוט נמאס לי מההתפלות השיטתית והעקבית לקהילה האדירה הזאת, שסך זכויותיה וסך תרומתה וחשיבותה לסיפור היהודי והישראלי ההיסטורי, דרמטי ומשמעותי וגדול בהרבה מסך כל בעיותיה. ונמאס לי, פשוט נמאס לי שהחרדים הם שק החבטות הלאומי של כל בור ונבער ואטום אשר משליך עליהם את כל צרות וחוליי המדינה הזאת. ונמאס לי מהדימוניזציה, מההסתה, מהדימויים המטורפים, האנטישמיים, באופן גלוי ממש אשר מופנים כנגדם. נמאס לי באמת. ואני מסרב לעמוד מהצד ומסרב גם לשתוק ומסרב להתעלם ולגלגל עיניים, כי אנשים אחים אנחנו. לא ברמת הביטוי. אנחנו אחים על מלא, גנטית והיסטורית, ואחים לגורל, כולנו. קהילה האדירה הזאת מגוונת ורבת פנים וקולות ומגמות ותהליכים פנימיים, והדרך המצומצמת והמצמצמת בנוהג בחלק מהציבור הישראלי פשוט בלתי נסבלת בעיניי. ממקום של בורות מוחלטת, פופוליזם זועק ממש, שטחיות מטלטלת ונימה לא מוסתרת של גזענות ושנאה, החרדים הפכו פה לבובת הוודו הלאומית של יותר מדי הפוליטיקאים ויותר מדי אנשים שמגדירים את עצמם באמצעות שנאת האחר. רחמים עליהם כמובן, אבל זה לא מפחית מעוצמת העלבון והכאב והפוגענות של המילים והדימויים שהם מתיחים באחיי החרדים. עכשיו, אינני טוען שהחברה החרדית נעדרת פגמים וקלקולים ובעיות, ממש לא. אבל תראו לי כל מגזר וקהילה בישראל שתבחרו ואשמח להשוות קלקולים ופגמים. לא בטוח שהחרדים נמצאים בראש הרשימה, למעשה. כנראה שלפניהם יש כמה קבוצות וקהילות עם בעיות גדולות, לא פחות. נדמה שאפילו יותר. אתם יודעים, לפני מספר חודשים נפטר אבי ויצא לי להביט בתמונות משפחתיות של הוריו והורי הוריו שמצאתי במסגרת שיטותיי אחר זיכרונות. וכל האנשים שם בתמונות נראו בדיוק כמו אחי החרדים של היום. סבא שלי וסבא רבא ואבי וסבור וכן הלאה. אז לשנוא חרדים ולתעב את נראותם ומנהגיהם ודרכם וסגנונם לנווט במציאות של ישראל החילונית בשנת 2022, קצת כמו לשנוא את סבא שלך ואת סבא רבא שלך וגם את עצמך ואפילו קצת את ילדיך היהודים. כי כולנו חלק מאותה רקמה יהודית אנושית חיה שנטוותה ביד פצועה ומדממת לאורך אלפי שנים. ויהודי חילוני שמביט היום בחרדים ובאורחותיהם וחש סלידה או רתיעה, חש זאת כלפי עצמו וכלפי זהותו וכלפי ההיסטוריה שלו, אבל גם כלפי ההווה שלו כיהודי היום. אז דווקא כיהודי חילוני חשוב לי מאוד לשמור על הגב של אחיי החרדים. חשוב לי באופן עקרוני, כי הם באמת האחים שלי. וגם אם המסע שלהם לתוך הישראליות אינו דומה לזה של רבים שקור ההיתוך החילוני המקומי קטש וגרס לאותה הצורה, הם ישראלים לא פחות ממני. וחשיבותם להווה כאן וגם לעתיד היא קריטית וגורלית והיסטורית. עבורי הם בני משפחה שמזכירים לי את עברי ואת זהותי וגם מאירים לי את העתיד. כי העתיד של המדינה הזאת יונח על כתפיה של הקהילה הזאת יותר ויותר עם השנים. חשוב שכולנו נבין זאת. העתיד של ישראל והעתיד של הקהילה החרדית תלויים זה בזה. ובעיניי זה דבר נהדר וגם מרומם לב. ואני מתחייב להיות כאן כדי לתת לכם גב, חבריי, ועזרה בכל דבר שיתבקש וידרש. ועל הדרך אנסה גם ללמוד מכם הרבה, הרבה, הרבה שיעורים ודברים שיש לי ללמוד, ויש לי הרבה מה ללמוד מאחיי החרדים, ולא רק לי, לכולנו. אז בוקר טוב שיהיה לכם, אחיי ואחיותיי החרדים. משפחה אנחנו בבוקר הזה, ובכל אלה שיבואו אחריו. בוקר טוב שיהיה.